היום הזה חזרנו רבבות ליוו היום בדרכו האחרונה את הרב שמואל אוירבך, מנהיג הפלג הירושלמי, אותו פלג קיצוני שאנחנו מכירים בעיקר בשל ההתנגדות שלו לגיוס. ועכשיו אנחנו רוצים עוד כמה צדדים שלא הכרנו על הרב אוירבך. ברוך מרזל, שלום לך, לילה טוב. ערב טוב. התחלתי באמת בעניין הזה של הגיוס, כי ככה אתה יודע מה בתקשורת הכללית הוצג שוב ושוב הרב אוירבך היום, מתנגד הגדול לגיוס, אתה הכרת אותו אחרת. אני הכרתי את הרב אוירבך, הייתי מאוד קשור לאבא שלו, הרב שלמה זלמן אוירבך, אבל דרך זה הכרתי גם אותו קרוב ל-30 שנה, עשרות רבות, אולי יותר, של פגישות איתו. הדמות שאתה פוגש, שאתה נכנס אליו לחדר, אתה לא יכול בכלל למצוא איזשהו קשר בינה לבין הדמות שמוצגת בתקשורת. קודם כל יהודי ענק בתורה, יהודי אוהב ישראל. אתה מקרין אליך אהבה ברגע שאתה נכנס אליו. אגב, גם יש משהו מעוות בכך שאנחנו אומרים מנהיג הפלג הקיצוני, כשאנחנו רואים היום את התמונה הזו של 100,000 איש שבאים להיפרד ממנו, קיצוניות, מעטים מול כל כך רבים בהלוויה שלו היום. צריך להבין שיהודי הזה בהחלט עמד על שלו, אבל אני הייתי בקשר איתו בכל המאבקים על ארץ ישראל, מהסכמי אוסלו, אחרי זה הסכם חברון והסכם וואי והסכם ההתנתקות. מה הייתה עמדתו בעניין ההתיישבות? איך הוא ראה את ההתיישבות תמיד, ביהודה ושומרון? הוא תמיד היה נגד ויתורים בארץ ישראל, תמיד היה הכי מיליטנטי בעדינו, בכל הציבור הליטאי. אני לא זוכר מקרה שהוא לא ממש נרתם. עכשיו, לפעמים הוא היה אומר לי, תשמע, עדיף שלא אני אטפל בזה, אבל תיגש לרב ההוא, תגיד לו שאני אמרתי לך שהוא יקדם את זה, או שהוא מקרים שהוא כל כך, היה את ההסכם של הבודיס שרצו לעשות, הוא כל כך התרגש, בוא, נוסעים לרב אלישיב, נסענו לרב אלישיב, ושם הוא ניסה גם כדי ללחוץ על העניין. היהודי הזה היה איתי בחברון, ובאמת אוהב ארץ ישראל, אוהב עם ישראל, ואוהב תורה. עכשיו, התדמית שאנחנו רואים בתקשורת היא פשוט איזה מישהו זוהם כזה שיוצא וכו' וכו'. הוא כן יהודי שנלחם על העקרונות שלו וכו' וכו'. אני, הוא ראש ישיבה, הייתי צריך לפגוש אותו, לא היה של נגישות, עם כל העוצמה שלו, עם כל הזה, הייתי מגיע לבית מדרש, מוצא אותו, שרואה לפעמים נח על הספסל. אתה רואה, ברוך, איזשהו המשך של מנהיגות לקהל שלו, לפלג שלו אחרי לחתום? מה שאני מבין ומה שאני שומע, תהיה מנהיגות קולקטיבית של הקימו איזה מועצת גדולי התורה של תנועת עץ, מה שהם קוראים לזה, אבל ימים יגידו, אם יש אח שלו, רב עזריאל או רב דויץ', יש כמה רבנים, רב קלמנוביץ', יהודים בן 90 גם כן, אנחנו רואים את הגילים שם. הייתי היום בלוויה, ראיתי שיש פה ציבור ענק, ואנחנו צריכים מאוד מאוד לא לזלזל בציבור הזה, ולהבין מה הביא, וזה חשבון נפש גם שלנו, מה הביא יהודי כזה, אנשים כאלה, להגיע למצב של יציאה לרחובות, וכאילו לראות שבאיזה שעות אתה רוצה גם להגיד. צריך לזכור שהסנדק שלו, וזה שעשה את הפדיון הבנצו, היה רב קוק. קשר מעניין. ברוך מרזל, מנהיגי עוצמה יהודית, תודה רבה שבאת אלינו הלילה.